10 ימי תשובה הם ימים מאוד מאוד מיוחדים. אנחנו רואים, עכשיו אנחנו תכף מתקרבים ליום כיפור, וביום כיפור בעצם הקדוש ברוך הוא מוחל לנו על כל העוונות. אומרת הגמרא במסכת יומא בדף פ"ה במשנה, עבירות שבין אדם למקום הקדוש ברוך הוא מוחל, אבל בין אדם לחברו הקדוש ברוך הוא לא מוחל. והרבה אמרו שאם בין אדם לחברו אין לו את זה, והוא לא מוריד את הראש ולא מתנצל, אז גם בין אדם למקום הקדוש ברוך הוא לא מוחל. אז אנחנו רואים כל מיני אתגרים שאנשים עושים בטיק טוק ומכל מיני מקומות, מים עם קרח ומים עם זה. בואו נקבל עלינו אתגר השנה. השנה נקבל עלינו אתגר להוריד את הראש, להתכופף, לבקש סליחה, שזה הדבר הכי קשה. לשבור את הגאווה. שכמו שאנחנו רואים גם בפרשת ניצבים, שאנחנו ניצבים, מה אנחנו ניצבים? אנחנו ניצבים עומדים מול השם יתברך בדין, כן? וכתוב ושבת עד השם אלוקיך בפרשת ניצבים. אומר החידה, מה זה ושבת? אותיות שבת. תבוא עם השמירת שבת שלך, שזה העורך דין הכי חזק שלך. שאם אתה שובר שבת כהלכתה, אומרת הגמרא במסכת שבת, כל המשמר שבת כהלכתה, מוכלים לו כדור אנוש. ובעצם זה מביאים את אותו עורך דין חזק, שבאמת יכול להוציא אותך מהדין, ובאמת שניחתם לשנה טובה, חיים טובים וחתימה טובה לכולם. ויום כיפור, חברים, להתעורר.